שלום לכולם, כאן מיקי כץ, מנהל תחום הדיי טרייד במכללת פסגות. השבוע פתחנו את חודש אוקטובר, פתיחה יחסית חלשה, אבל זוהי רק ההתחלה. היום נעבור על חלק מהעסקאות שעשינו בחדר המסחר השבוע. הראשונה כבר על הגרף, מניית GME מיום חמישי האחרון, עסקה שכולה סבלנות. נכנסנו למניה מתחת ל-40.16, ממש בנקודה הזאת, כאשר הסטופ שלנו ממוקם ב-40.35. מניה נכנסה לפעולה ומיד קפצה נגדנו, אבל כמו שאנחנו יודעים, כאשר יש לנו סטופ במערכת, זו האופציה היחידה שלנו לצאת מהעסקה. המניה משחקת בנו, עולה ויורדת, מראה שהיא מגיעה כמעט עד הסטופ, ואז משם יורדת למטה. אנחנו מבצעים הקטנת כמות בהתאם לנלמד בקורס הדיי טרייד, ולאחר מכן המניה יורדת ומגיעה ליעד שלנו. לקח לנו כמעט שעה להגיע ליעד, אבל כמו שאומר המשפט המוכר, הסבלנות משתלמת. שימו לב לזה גם בעסקאות הבאות. עסקה נוספת שעשינו הייתה במניית COG מיום שישי האחרון. המניה באסטרטגיית One Shot One Kill פותחת בגאפ דאון, ואנחנו נכנסים מתחת ל-21 דולר, כאשר שימו לב לחשיבות האדירה במהירות התגובה והעבודה המסודרת. המניה יורדת למטה ובנר השלישי מגיעה בנמוך שלה ל-20.88, שזה אומר ביצוע הקטנת כמות, כמו שאנחנו לומדים. בנר הבא המניה חוזרת פנימה לכניסה, מבצעים את הקטנת הכמות ואז עולה לכיוון הסטופ. חצי כמות בכניסה והחצי השני בסטופ המקורי. ניהול נכון עושה את כל ההבדל. המניה השלישית, האחרונה, גם מיום שישי האחרון, מניית O, המניה באסטרטגיית ריברסל גאפ, פותחת בגאפ דאון ענק, מתחילה לטפס, ואז בנרות של דקה אנחנו מחפשים את ההתכנסות, ביקורת ממש כאן ב-45.95, כאשר הסטופ שלנו ב-46.08. מניה נכנסת לפעולה ובתוך 4 דקות משיגה את היעד הראשון שלנו, כמעט 30 סנטים, לאחר מכן מתחילה לתקן, וכאן אנחנו עוברים לגרף 5 דקות, ובהתאם למה שלמדנו, מקדמים לפי הגבוה של ה-5 דקות, ויוצאים בנר הבא אחריו מעל ה-45.83, וכך מסתיים לנו השבוע הראשון של חודש אוקטובר. השבוע נשתמע 3 פעמים, מיד לאחר החג ביום שלישי, לאחר מכן ברביעי, ונסגור את השבוע ביום שישי. מזכיר לכם להגיע מוכנים למסחר, לחזור על חומר הלימוד, לאמן את עצמכם מנטלית וטכנית כל הזמן. שיהיה חג שמח ושבוע מוצלח לכולם. נשתמע ממש בקרוב בחדר המסחר. להתראות.